לשמחת תורה יש שני פירושים, הפירוש הראשון הוא שבני ישראל שמחים עם התורה, והפירוש השני הוא שבני ישראל משמחים את התורה. והשמחה מתבטאת על ידי ריקוד עם הרגליים. ידוע שחגי תשרי שייכים לספירת הבינה. שופר של ראש השנה בבינה. תשובה הילאה של יום הכיפורים בבינה. הסוכה עם הקיפים של בינה. וגם שמיני עצרת, בינה היא הספירה השמינית מלמטה למעלה. אבל בבינה יש עוד עניין שהתגלות עתיק, פנימיות הכתר, הוא דווקא בבינה. ופנימיות בינה, פנימיות עתיק. וזה עוד יותר מפנימיות אבא פנימיות עתיק, שאז עתיק הוא רק בבחינת נקודה, נקודת החוכמה. אבל כשהתגלות עתיק הוא בבינה, אז זה בהרחבה ובטעם, ובתענוג גדול, כי השלמות של כל דבר דווקא כשהיא באה במדידה והגבלה של אורך ורוחב והתחלקות לפרטים, שזה מורה על ספירת הבינה, ודווקא אז מתגלה התענוג שבדבר. דווקא לאחרי שנשלם הבית שתכננו עם כל הפרטים ופרטי הפרטים שלו, אז מתגלה התענוג שבעצם נפשו בתחילת תכנון בניין הבית. ועל דרך זה בנתעבה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו לא דירה בעולם שלנו. ולכן כל חגי ומועדי תשרי שייכים לספירת הבינה, כי התגלות העצם היא דווקא כשנשלמת הכוונה שיומשך בהתחלקות של פרטים ופרטי פרטים שלזה אחראית ספירת הבינה. ומכאן מבינים את גודל השמחה של שמחת תורה, שלא מספיק רק עניין ההבנה וההשגה והיגיעה שבשכל. אלא שזה הכל צריך להיות חדור בביטול ובקבלת עול. לכוון לאמיתתה של תורה. ועל ידי זה ממשיכים בתורה את בחינת העלם העצמי של סוף וזה העילוי שפועלים בתורה. ולכן רוקדים עם התורה בעזרת הרגליים שמורה להמשכה עד למטה-מטה לעניין המעשה בפועל, ודווקא על ידי זה מתווסף עילוי גדול יותר בתורה, ומזה נמשך על כל השנה נתינת כוח על כללות העבודה בלימוד התורה וקיום המצוות, החל מקביעת עיתים לתורה. ועל ידי זה נעשה עניין הגאולה, החל מגאולה פרטית של כל אחד מישראל, ועד לגאולת כללית של כלל ישראל בביאת משיח צדקנו, יבוא ויגלנו וילוכנו קוממיות לארצנו.